רשויות המקומיות, אבל העסק כבר הולך ומתחמם, לפחות אם נשפוט לפי האינטרנט והפייסבוק, הכוונה נבל לבוקר אחד. זה טוב רונן, נתיבות שלי, נתיבות ידיים טובות, פורום בחירות נתיבות, כל אלה הם רק חלק משמות קבוצות הפייסבוק שהולכות וצוברות תאוצה בנתיבות בחודשים האחרונים. מדובר באמת בתופעה רחבה שגורמים רבים בעיר מייחסים לה חשיבות עליונה. הקבוצות הללו כמובן מכוונות ליעד אחד, הבחירות לראשות העירייה בחודש אוקטובר הקרוב. תושבי נתיבות עורכים דיונים בפייסבוק, דיונים שכוללים גם לא מעט השמצות הדדיות בין הצדדים. צד אחד, הצד שמתנגד להמשך כהונתו של ראש העיר יחיאל זוהר, צד שני, הצד של תומכיו של יחיאל. במקרים רבים, גם מוצגים נתונים שונים אודות החינוך, התעסוקה והרווחה בעיר. חשוב להגיד רונן שבחלק גדול של הקבוצות נשמרת עמימות כמעט מוחלטת לגבי זהות האדם העומד מאחוריהן. אמש שוחחנו ירון ססון ואני עם האדם שעומד מאחורי הקבוצה, שהיא אולי הפעילה ביותר, נתיבות שלי. שלומי שם בדוי. שלומי משתדל להציג נתונים שלטענתו העירייה מפחדת לחשוף בפני התושבים, הוא בא בטענות קשות נגד מצבה של העיר. בואו ונשמע את הרעיון. בוקר טוב לשלומי, שם בדוי. בוקר אור, מה נשמע? אנחנו בסדר, אז תושב נתיבות כמובן. אז כמו שאמרנו, שם בדוי, ואתה גם משודר הבוקר בעיוות קול. מדוע בעצם המסתורים? המסתורים נובע מהסיבה הפשוטה שבנתיבות לצערנו הרב, אני מדבר על שנת 2013, הדמוקרטיה כאן זה רק המלצה. בשנים האחרונות הוכח לכולם שכל מי שיצא נגד, או שאני לא אקרא לזה נגד, אלא העלה את העובדות והנתונים האמיתיים לגבי המצב בנתיבות, מיד נפגע בדרך כזאת או אחרת. אם זה לא, זה משפחתו, זה יכול להיות, זה יכול לבוא בהרבה מאוד, יכול לפגוע בך בהרבה מאוד מישורים, במיוחד בתחום מוניציפלי, כמו שאתה יודע, שאפשר לפגוע. אז אני מעדיף להישאר בעילום שם, וככה אני עד בעזרת השם שאתה יודע, הדברים ישתדרו. אשאל זאת כך, אתה עובד עירייה? אני לא עובד עירייה, אני לא חבר מועצה, אני תושב נתיבות משחר ילדותי, ילדיי מתחנכים בנתיבות, וזה מה שגרם לי בעצם לקום ולהתעורר. כשאתה מסתכל על הילדים, על העתיד של הילדים, שלך ושל כולם, אז זה אומר לך לקום ולעשות מעשה. בוא תספר לנו קצת על הרעיון שעומד מאחורי העמוד נתיבות שלי, העמוד שאתה פתחת אותו לפני חודש ומשהו ככה. העמוד נפתח לפני יותר מ3 חודשים. בעצם כל המטרה של העמוד הזה זה היה להעיר את הציבור, את ציבור התושבים בנתיבות, להסתכל על המציאות כמו שהיא, ולא להסתכל רק על סיסמאות שמופרכות לכל עבר כבר 27 שנה. נתיבות, בוא נגיד ככה, בשנים האחרונות התאפיינה במעטפת שהיא באמת מובילה בכל ערי האזור פה, מעטפת יקרה ונוצצת, אבל התוכן מאוד מאוד דל וריק. אני אפרט בדיוק למה מדובר. אם אני מסתכל על רמת החינוך בנתיבות, החינוך בנתיבות היום הוא בין, אני לא רוצה להגיד הגרועים, אבל יישובים רבים באזור פה עקפו אותנו. שיעורי אחוזי הזכאים לבגרות, בנתיבות הוא בין הנמוכים בארץ, אתה מדבר על 49.5%, שזה נתון מאוד מאוד נמוך. אין כל השקעה בחינוך פה, אין ראייה לטווח ארוך, אין חזון. זה מתחיל במיצב, מהיסודי, וזה נגמר באחוזי הזכאים לבגרות בתיכונים. כדי שנהיה שקופים וגלויים, אתה יכול לספר לנו, לחשוף בפנינו מי הוא המעמד שלך בבחירות לראשות עיריית נתיבות שהתקיימו בעוד 7 חודשים, 8 חודשים? אני שפתחתי את דף הפייסבוק, אני אמרתי את זה גם בפעם הראשונה שפתחתי וגם עכשיו. אני כרגע לא מצדד בשום צד, לא באופוזיציה ולא בקואליציה. אין לי שום מועמד שאני איתו כרגע. המטרה שלי היא אחת, זה להביא לידיעת הציבור את הנתונים ואת העובדות האמיתיים למה שקורה בעיר נתיבות. זו המטרה שלי הייתה מלכתחילה, וזו המטרה שלי להמשך, שכל תושב
לקלפי וירצה להצביע, זה לא חשוב למי, יחשוב היטב למען עתיד ילדיו ולמען עתידו שלו, למי הוא מצביע בעצם. אז בואו באמת נעבור למלחמת פייסבוק שאנחנו עדים לה ומתחוללת בתקופה האחרונה, גם בעמוד שלך, גם בעמודים מקבילים. בוא תספר לנו קצת על המלחמה הזאת, איפה אתה מרגיש אותה, איפה זה פגע? אני יכול להגיד לך דבר מאוד פשוט. אני שפתחתי את דף הפייסבוק, לא שיערתי לעצמי שזה מה שיהיה. וצובר תאוצה בקצב פשוט מדהים. יותר ויותר, היות ואני חסום לשלוח בקשות חברות כבר תקופה די ארוכה, אני רואה את כולם באים ומבקשים להיות חלק מהמערכת הזאת. מה זאת אומרת חסום מבקשת חברות? בוא נגיד שעברתי איזשהו הליך של חסימה שאני מנוע מלדבר עליו כרגע ברדיו, אבל עברתי הליך של חסימה דרך גורמים כאלה או אחרים בנתיבות, שאני לא יכול היום להגיד. יש בידי את כל החומר, את ההודעה של פייסבוק, מי זה ששלח. אני מנוע מלהגיד את זה כרגע, אבל אני מאמין בעזרת השם שביום מן הימים הכל יצא החוצה ואנשים יבינו אם יש להם נשק בנתיבות. זה לגבי החסימה. לגבי כל מה שקורה בפייסבוק, אז התעודה שזה צובר בעיר זה פשוט מדהים. אני יושב עם אנשים פשוט מתגצלנים את הנתונים שאנחנו מעלים לדף הפייסבוק. חבר'ה צעירים שפתאום התעוררו ואומרים איפה היינו, איך לא ראינו את כל הדבר הזה. אנחנו רואים עסקים נפתחים, אנחנו רואים את נתיבות, כיכרות, מבנים והכל פה מדהים, ואיך פתאום הנתונים האלה מתקשרים אחד עם השני. וזה בדיוק המטרה של דף הפייסבוק. להראות לאנשים שהמעטפת ככל שתהיה נוצצת היא ריקה מתוכן. אני קורא לכל תושבי נתיבות להיכנס לדף הפייסבוק, נתיבות שלי, לראות מה קורה להם, מה קורה בתוך העיר נתיבות, מה קורה בחינוך. הללו של האדם העומד מאחורי נתיבות שלי, בעיה הוסיפו שהם אינם מתכוונים להתעמת מול שמות בדויים וטענות של אנשים המפחדים להזדהות. כן. בואו נספר לנו, אם כבר אנחנו משוחחים על הבחירות, מי באמת שמות המועמדים המסתמנים לבחירות הקרובות בנתיבות? כן, אז אם נעשה סדר, רונן, מי שבוודאות יתמודד הוא כמובן ראש העיר המכהן יחיאל זוהר, שאם ייבחר יתחיל את הקדנציה השישית שלו בתפקיד, ובורסת השמות נמצאים גם אייל מסיקה ומשה פרץ המוכרים, ואפילו מאיר יפרח, עד לא מזמן ראש מועצת שדות נגב. עדיין לא ברור מי מהם מתמודד, או הם צפויים ייחודים שונים בין המועמדים, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. כן, דוד לוי, כתבנו, תודה רבה לך. בוקר טוב. על הדיווח הזה.